טוב, חזק וברוך הזנים, הרבי כותב היום ביום יום, כתוב בתורה, וברכת השם, וברכת השם אלוקיך בכל אשר תעשה. זה הפרה. אז מה זה אומר? האדם עליו לעשות, רק לעשות, כלי לפרנסה. זאת אומרת, הקב"ה לא ייתן לנו פרנסה שנשב בבית ונחשב שיגיע לנו צ'ק במייל. אז זה לא עובד ככה? לא. צריך לעבוד, להשתדל, אבל צריך לעשות על זה כלי לפרנסתו, להשתדל בכל כוחו אשר הכלי יהיה טהור בלי סג ופסולת של הונאה, ועוד דברים שאני עושה את הפרנסה שלא יהיה בכל מיני דברים שהם נגד ההלכה או נגד התורה. היינו, שיהיה הכל על פי דיני תורה, אשר אז, אשר הכלי הוא נורא. אשר הכלי הוא ראוי לברכה עליונה בשני, לעליונות בשנים. פרנסה ברווח, ואשר פרנסה תלך למקום הראוי. זה לא מספיק שבן אדם מתפרנס. לפעמים בהקד מתפרנס, אבל הקדוש ברוך הוא גם הרי לא בדיוק. הגמרא שואלת את השאלה. הרי תפילת הפרנסה של האדם, מזונותיו, בלשון הגמרא, מזונותיו של האדם הם קבועים לו מראש השנה לראש השנה. אם המזונותיו קבועים, מה אני מתפלל כל יום על פרנסה? הרי אין עניין בזה. אבל אומרת הגמרא, כן, יכול להיות שיהיה, הקדוש ברוך הוא קבע בראש השנה שיהיה לנו מיליון דולר, אבל במשך השנה עשינו כל מיני פשלות. אז מה הקדוש ברוך הוא יעשה? הוא לא ישנה את דעתו פתאום. אלא מה יעשה? שהפרנסה, יהיה לך לא מיליון דולר, אבל יהיה לך טיקטים במיליון וחצי. זאת אומרת, יכול לעשות גם שהפרנסה, זה מה שקורה, הפרנסה תלך למקום הראוי, שתלך לדברים טובים, ואז באמת אנחנו זוכים בעניין הזה. בספר המצוות לומדים היום את המצווה המשלימה 200, שזה, שוב, קשור עדיין לפסח, אנחנו לומדים על מצוות פסח, אז רש"י אומר לנו שלא ייראה חמץ בכל משלותינו בכל שבעת הימים. וזה מה שכתוב, לא יראה לך חמץ ולא יראה לך כל שעור בכל גבוליך. זה בעצם שני לבים שונים. והיום הוא ממשיך קצת ברמב"ם בנושא הזה. אחרי זה יש את המצווה הריש א', זאת אומרת, 201. אז רש"י אומר לנו שלא יימצא חמץ ברשותנו, גם אם אינו נראה. זאת אומרת, לא רק שלא ייראה איזה כשאתה רואה, אבל אם לא נראה, שמת את זה בבוידים, גם אז אסור שיהיה ברשותנו. כמו שכתוב, שבעת ימים לא יימצא שעור בבתיכם. וגם זה מצווה שלוקים עליה. ובמסכת סנהדרין, שם מוסבר את ההבדל שבין שני המצוות האלה, אבל זה שני מצוות שונות. אחרי זה לומדים גם את המצווה קנ"ח, שזה הציווי שאנחנו חייבים לאכול מצה בליל ט"ו בניסן, בין שיש לו כבש בפסח ובין שאין לו. זאת אומרת, זה לא קשור אם יש לך קורבן פסח בארוחה או אין לך קורבן פסח בארוחה. זה מה שכתוב, בערב תאכלו מצות. בערב תאכלו מצות, קבע אותו כמצווה. גם למרות שאם חס ושלום, אין לנו, כמו שאנחנו עדיין לצערנו, שקדוש ברוך הוא יביא לנו את המשיח מיד, אבל שנה שעברה לא היה לנו קורבן פסח, אבל בכל אופן, אכלנו מצות ויש לנו מצווה של אכילת מצה. בתפילה, אנחנו עדיין בקטע של הנותן לשכווי בינה, והסברנו ששכווי זה לא רק תרנגול, אומנם כתוב בתלמוד ששכווי הכוונה היא תרנגול, אבל גם כן מופיע באיוב ששכווי זה בעצם הלב שלה. הקדוש ברוך הוא מכניס לנו איזה אינסטינקט בלב, שאנחנו, גם אם אנחנו לא רואים דברים, אבל בכל אופן יש את המציאות הזו האינסטינקט אומר לנו עכשיו איזה זמן שזה, אז עכשיו יש לי דחף פתאום שצץ לנו, ולכן נכניס את הברכה הזאת ראשונה בברכות. יש פה ברכות הנהנים, ברכות שאנחנו מודים לקדוש ברוך הוא,
מה הברכה הראשונה שאנחנו אומרים? הנותן לסף ובינה, כי הנקודה הזו שנוכל להבחין בין טוב לרע, בין... הוא נתן ללב שלנו את ההבחנה, שנוכל להבחין בין טוב לרע, בין כן ולא. אז אם אנחנו עושים את הכלי הנכון, אז אנחנו יכולים לעורר את הדבר הזה, ובאמת להבחין בין טוב לרע, בין חיים, איך הגמרא כותבת, איך התורה כותבת, ראה נתת מברכה את הברכה, את הבחירה, בין טוב לרע, בין חיים למוות. אז זה הנקודה, שיהיה לנו כל טוב, שבת שלום.